ערב טוב, ערב טוב לכולם. אתם מוזמנים לפתוח מצלמות ושאני אראה אתכם גם, שיהיה קצת יותר נחמד לנו. מה העניינים? טוב, אני רואה שעוד אנשים מצטרפים עכשיו בדקה האחרונה. חלק מהישראליות שלנו זה להגיע ברגע האחרון, אז אנחנו נכבד את הישראליות הזו. קודם כל, תודה לכולכם שבחרתם להיות כאן הערב, כשהתחרות שלנו זה הריאליטי והחדשות, ואין סוף דברים אחרים, זה כבר אומר משהו עליכם. ועד שיגיעו כל שאר האנשים, אספר לכם ממש בקצרה מה אנחנו הולכים לעבור כאן הערב. ובשעה הקרובה, אתם הגעתם למפגש למצגת עסקית של הזדמנות עסקית מדהימה של חברת אריקס, שאני חלק ממנה בשנתיים וקצת האחרונות. ההזדמנות הזו לא מתאימה מניסיון לכל אחד, חלק מהאנשים כאן ממש יאהבו וירצו להיות חלק מזה בסוף המצגת, חלק יגידו לעצמם שזה לא מתאים להם וזה בסדר גמור, זה לא מתאים לכל אחד בכל שלב בחיים. מה שחשוב לי זה קודם כל זה לתת לכם ערך, ערך שילך איתכם קדימה, ויוכל לתת לכם יכולת קבלת החלטות קצת יותר מושכלת בתקופה הקרובה עבורכם, לתת לכם מבט שנייה קצת על המציאות, אולי בצורה כמו שלא ראיתם אותה עד עכשיו, ושתצאו מכאן עם תובנות ושתצאו ותהנו לפני הכל, אוקיי? ובנוגע להזדמנות העסקית, אני מזמין כל אחד מכם לשים, אתם יודעים, אנחנו כולנו חיים תחת דעות קדומות שבאות איתנו מכל הניסיון שלנו והידע שצברנו בחיים והתפיסות והסיפורים שסיפרו לנו, מזמין אתכם לשים את כל הציניות ואת הצדקנות בצד, לזמן של המצגת. בסופה, אתם תמיד יכולים להגיד לא, והכל בסדר, המטרה שהיא שתהנו, שתכירו, שתדעו שהיא קיימת, ולענות לכם על כל שאלה אפשרית בנוגע אליה, כדי שתוכלו לבחון אם זה משהו שיכול להתאים לכם בחיים, אם יש לכם את הרצון לקחת אחריות על החיים שלכם, ולצאת מהמקום של תלות אולי בגורמים אחרים לחיים בזכות עצמכם ולחופש. אני אציג את עצמי ממש בכמה דקות קצרות, ומשם נמשיך אל תוך המצגת ברשותכם. אז למי שלא מכיר אותי, גם לאלה שכן מכירים אותי, קוראים לי יונתן כסיף, אני בן 44, אני גר בבני עטרות עם מיכל, ליאור ואריאל, שתי הבנות שלי, חזור את הזוג שלי, שתי טינג'ריות מתבגרות, בנות 15 ו-16, מושב במרכז הארץ. אני התחלתי את הקריירה שלי כיזם, התחלתי בהייטק במשך שנתיים, אבל משם הקמתי את העסק הראשון שלי בגיל יחסית מוגדל, גיל 22, עסק שהיום זאת חברת ספירות המלאי הגדולה בארץ, חלק מהחברה האמריקאית הגדולה בעולם, בתחום ספירות המלאי לקמעונאות. בגיל 26 מכרתי את המניות שם, הקמתי עסק יצרני, יצואני, תעשייתי של טקסטיל טכנולוגי, בעיקר ביגוד לשוק האלקטרוניקה, למעלה מ-40 מפיצים בכל העולם, תערוכות בינלאומיות, כל מה שנוגע לזה. את העסק הזה מכרתי ב-2009, ובאותה נקודה שאלתי את עצמי מה אני רוצה לעשות כשאני אהיה גדול. כמו שזה קורה להרבה מאיתנו, אצלי זה היה בגיל 32, וזה היה יחסית 33, יחסית מוקדם. מאז מה שאני עושה זה, התחלתי בללוות תהליכים של פיתוח מנהלים בחברות, כל מה שקשור למנהיגות, לאפקטיביות אישית של מנהלים ושל עובדים, איך לשפר את התוצאות של העסק באמצעות שינויים קטנים בהתנהגות ובתרבות הארגונית. משם התחלתי להעביר לחיילים משוחררים ב-2012 סדנאות למציאת כיוון בחיים. זה גם מה שאני עושה היום, לאו דווקא לחיילים משוחררים, אלא לאנשים קצת יותר בוגרים אפילו, אנשים שמחפשים באמת את המהות ואת המשמעות. אלה שצצה עליהם השאלה, אתם יודעים, כולנו נולדים לכאן, נכנסים לתוך איזושהי מערכת מאוד מסודרת עבורנו, שאני קורא לה המערכת התעשייתית, פס יצור תעשייתי, כולם מספרים לנו שאנחנו צריכים ללכת לגנון, ומשם לגן ולבית ספר ולהוציא בגרות, ומשם לצבא, ומשם פסיכומטרי, ותואר ראשון, ותואר שני, ולהיות בזוגיות, ואז חתונה, ועבודה, וילדים, ועבודה, וגירושים, ועבודה, וחדשות, ועבודה, ואמירות למיליון, ועבודה, ונכדים, ועבודה, ובסופו של דבר, כולנו למסיבת שיש, ואנחנו לרגע לא מטילים ספק במציאות הזאת. אומרים לנו שככה זה, ככה צריך לחיות, זה מה שאנחנו צריכים לעשות, וזה גורם לנו להרבה דילמות בחיים, כי אנחנו בשלב מסוים בחיים מתעוררים ושואלים את השאלה המאוד פשוטה, what the fuck, סליחה על הצפרוקאית, מה נועדנו לעשות כאן? ככה נועדנו לחיות, לקום בבוקר וללכת לעבוד כל הזמן קשה בשביל שיהיה לנו איך לסגור את החודש? זה לא היה ככה בעבר,
זה לא אמור להיות ככה. ואנחנו מתחילים לשאול את השאלות הקשות של מי אנחנו בתוך כל זה, מה המשמעות שלנו, מה אנחנו רוצים לעשות בהמשך החיים, זה באמת הדרך שאנחנו רוצים לחיות בה. וכשאנחנו שואלים את השאלה הזאת, אז כדאי לעבור איזשהו מסע שאנחנו חוזרים לעצמנו, למי שאנחנו, למה שאנחנו. וזה מה שאני מעביר בעיקר אנשים, בסדנאות, בריטריטים ובאימונים אישיים. המשכתי את הקריירה שלי, היו לי עוד כל מיני הפתעות בדרך, הייתי בראש מפלגה ב-2015 שהתמודדה לבחירות, לכנסת ה-20, הספקתי מאז להיות גם מנכ"ל קבוצת חברות הייטק שסיפקה טכנולוגיות לבתי מלון, כתבתי את הספר שלי, העז לדעת, יש הרבה שמכירים אותי בזכותו, שנמצא בחנויות הספרים כבר למעלה משנתיים, שמדבר בדיוק על זה, על המציאות שלנו ואיך אנחנו חיים אותה ואיך אנחנו לא אמורים לחיות אותה. ולפני שנתיים, כשבדיוק יצאתי לקראת יציאתי עם הספר, וידעתי שאני עוזב משרה נהדרת עם 5 ספרות בתור מנכ"ל קבוצת חברות הייטק שעובדת עם בתי מלון באירופה ובישראל, שאלתי את עצמי, אוקיי, איך אני מביא את עצמי לעתיד שלי בצורה הכי טובה, כשיש לי חופש, כשאני נאמן גם למה שאני מלווה אנשים לעשות, לצאת לחופש בעודם בחיים. וזה מה שאני עושה כבר בשנתיים האחרונות, בעיקר מדריך חופש, מלמד אנשים איך לעשות את זה, איך ליצור לעצמם חופש, גם אישי, גם מנטלי וגם כלכלי. ואני מצאתי בחברה הזאת ב-RX, ובהזדמנות שאני הולך להציג לכם כאן, את ההזדמנות הטובה ביותר, הפלטפורמה הטובה ביותר, לעזור לאנשים לעשות את זה. אז אני מדבר איתכם מדם ליבי, בתור אחד שהיה רוב חייו אנטי לתחום, ולא שאלת שאלות ולא חקר מספיק בשביל להבין אותו ולהכיר אותו יותר טוב, ובתור אחד שהתאהב בו ורואה בו באמת את קרש ההצלה בשביל כל כך הרבה אנשים שאני יכול לעזור להם לצאת לחופש, ואם אצליח להוציא לחופש אחד מכם כאן ויותר, זה רק יעשה לי טוב. אז קצת על המציאות שאנחנו חיים בה היום, הבנתם שאנחנו חיים באיזשהו פס יצור, ואני קורא לזה העדר, והמטרה שלי להוציא אנשים מהעדר. כי כשאנחנו עושים את מה שכולם עושים, כמו שמספרים לנו שככה צריך וזה מה יש, אנחנו עושים הרבה שטויות בלי לשים לב לרגע מי משחק בנו, ולמה משחקים בנו ככה. מלמדים אותנו שאנחנו צריכים לעשות את הדברים האלה ולהוציא ציונים, זה משהו שגורם לאנשים פחות להעריך את עצמם עם המודל הזה, ומשם אנחנו, אל תחשבו שמהגן ודרך בית הספר ועד סוף הצבא, חינכו אותנו להיות צייתנים לסמכות, שאנשים יגידו לנו מה לעשות, ואז אנחנו מחפשים את הבוס הזה כל הזמן, שיגיד לנו מה לעשות, וככה זה מתנהל כל החיים שלנו, אנחנו פחות כתוצאה מזה סומכים על עצמנו, לא יודעים לעצמנו, לתת לעצמנו את הפקודה, ואת האחריות על החיים שלנו, אלא תולים את החיים שלנו, בעיקר באחרים. וזה מין מנגנון די משומן, שיש מי שעומד מאחוריו ומנהל אותו, וכולנו באים לעולם הזה כשאנחנו כבר שבועים. אנחנו החיה היחידה שכולנו נולדים בשבי, תחשבו על זה. אוקיי? יש חיות שנולדים בחופש, בבר, יש חיות שנולדות לשבי, אנחנו החיה היחידה בעולם שנולדת ישר לשבי, כי ישר יש איזו מדינה או דת שלוקחת עלינו בעלות, ו מספרת לנו מה אנחנו צריכים לעשות, ובעיקר לשלם להם מיסים על העובדה שאנחנו נושמים. שוב, אני לא בא להתנגח פה בכל הממסד, אנחנו חיים בתוכו וצריכים לדעת לשחק את המשחק, זאת המטרה שלי, לתת לכם כאן קצת תובנות לגבי הדבר הזה, כי כשכולם עושים את מה שכולם עושים, כולם מגיעים לאן? כשכולם מגיעים, ושם התחרות הכי גבוהה, ושם כשכולנו שותים מאותה שוקת, ואוכלים מאותו האחו, יוקר המחיה עולה, הערך שלנו כבני אדם יורדים, וזה קיים בכל תחום, זה קיים בכל תחום. קחו למשל את תחום עריכת הדין, כמה עורכי דין במדינת ישראל, מישהו יודע להגיד, תכתבו בצ'אט אם אתם רוצים. אנחנו מדינה שקרוב ל-8 מיליון איש, עם 70,000 עורכי דין, אם לא קצת יותר, כבר קרוב ל-80,000 עורכי דין במדינת ישראל. פס יצור תעשייתי של עורכי דין, כמה יש באוסטריה שיש בה את אותה כמות אנשים כמו בישראל? כמה עורכי דין יש שם? 4,000. ואנשים מתפלים למה בתי המשפט מוצפים, למה אנשים ממציאים תיקים יש מאין, למה, כן, עורכי דין מחפשים פשוט עבודה, או שהרובם לא עובדים בזה, וזה הודות לסיפורים מהעבר של הסבא וסבתא ושל ההורים שלנו, שעורך דין זה מקצוע יוקרתי, וזה עבר אלינו הלאה, וכולם הולכים ללמוד את זה, כי הם חושבים שהם יצליחו עם זה. וכשיש הצפה וכשיש אינפלציה, אף אחד לא באמת מרוויח, רק בודדים. וזה קורה כמעט בכל תחום.
המטרה שלי כאן לתת לכם הזדמנות קצת לצאת מהחשיבה הקונבנציונלית, להבין איך העולם מתקדם, איזו מהפכה מתחוללת כאן היום, כבר לא היום, כבר בעשור האחרון, הקורונה רק העצה את המהפכה הזו, ולתת לכם את האפשרות להיות חלק ממנה. אני ברשותכם אשתף את המצגת, ואנחנו נמשיך מכאן הלאה. אז זה אני, זה הספר שלי, אתם יכולים לראות אותי כאן לבמות, זה כשהקלטתי את הספר, זה הבנות שלי וכולי. נהגתי למלא אולמות לפני הקורונה עם ההרצאות, קצת טלוויזיה וכולי. אני סיפרתי לכם על כל ההצלחות שלי ולא סיפרתי את זה סתם, סיפרתי כדי שלא תחשבו שזורחת לי השמש מאיפה שאתם חושבים שהיא זורחת. לצד כל ההצלחות האלה היו המון כישלונות, הקמתי גם 5 עסקים שלא הצליחו בבחירות, אני לא יודע אם אפילו ההורים שלי בחרו בי, הייתי ילד שמנמן מחוצ'קן ומתבוסס באהבות נכזבות ולא יודע איך להתחיל עם בנות. עברתי דרך גם החיים שלי מלאה כישלונות, והיה לי עסק שפשט את הרגל בקניון גבעתיים, היו מספיק כישלונות, ומכל הכישלונות האלה בעיקרון אני שמח שעברתי אותם, בגלל שלמדתי מכל אחד מהם, וגם זה גרם לי לחפש את הדרך הנכונה עבורי, שאני מקווה שתמצאו שהיא גם הדרך הנכונה עבורכם. אז אחת הפרדיגמות העיקריות, ואני כאן במצגת עסקית, אוקיי, אז אני שם את זה על השולחן, שכאן אני הולך לדבר איתכם עסקית על ההזדמנות הזו. אחת הפרדיגמות שמלמדים אותנו מגיל אפס, זה שזמן שווה כסף. וכאן כל העדר מאמין בזה, כולנו מאמינים בזה, מלמדים אותנו לקחת בבייביסיטר כסף לשעה, וכמה אתה מרוויח לחודש, וכמה אתה מרוויח למשמרת, וכולי. ויש בזה בעיה מסוימת. כי יש לנו 2 משאבים בחיים שלנו שאנחנו יכולים באמת למנף. האחד זה זמן והשני הוא כסף, רק שכסף לא חסר, הוא אינסופי. הוא אינסופי, הוא יוצא מידיים של פקידים, מהאצבעות של הפקיד בבנק כשאתם לוקחים הלוואה, הוא נמצא באמונות שלנו. תחשבו על כל פריט זהב שיש לכם כרגע בבית או על הגוף, תחשבו שהאדם קם בבוקר מחר ומחליט שהזהב שווה פי 2. הנה, יש לכם פי 2 יותר כסף, יש 100. אוקיי? זמן לעומת זאת הוא משאב מוחלט, הוא משאב מוגבל באופן מוחלט. מה זה אומר? יש לנו רק 24 שעות לכל אחד מאיתנו ביממה, ויש לנו 82 שנה בממוצע לחיות כבני אדם במדינת ישראל, וזה שהזמן הוא מוחלט, הוא מוגבל באופן מוחלט, והכסף הוא לא מוגבל, זה אומר שהזמן שווה פי אינסוף מאשר כסף. עכשיו, כשאנחנו תלויים בפרדיגמה הזו, בתפיסה הזאת שהזמן שווה כסף, ומוכרים את עצמנו, את הגוף שלנו, את מי שאנחנו, את הזמן שלנו עם הילדים, את היכולות שלנו, אנחנו הופכים את עצמנו לנכס המניב היחיד עבורנו, אנחנו בבעיה. למה? כי אין לנו מספיק שנים לחיות היום ולעבוד כדי לקנות אפילו דירה. זה עבד המודל הזה אולי בתקופה של ההורים שלנו, של סבא וסבתא שלנו, זה לא עובד בתקופה שלנו. עכשיו בעידן הקורונה, למעלה מ-40% מבני 40, מאנשים עד גיל 40 נמצאים עדיין בבית של ההורים שלהם. חזרו לבית של ההורים שלהם. כי הם לא מצליחים לחיות, ואתם מוזמנים לחשב את זה, אני לא יודע בני כמה אתם, אבל תחשבו כמה זמן נשאר לכם לחיות בממוצע. ונגיד שתעבדו 24 שעות ביממה, ניתן לכם לא 8 שעות ביממה, לא 9, חשבו לפי 24 שעות ביממה, ותכפילו את זה בכמה כסף לשעה אתם עושים, או הייתם רוצים לעשות, ותראו שאין דרך לנצח את המשחק העבוד מראש הזה, שעדיין אנחנו מחונכים על פיו. ו... רוברט קיוזקי כתב על זה באבא עשיר אבא עני, אני מאמין שכל אחד מכם שמע על הספר הזה או קרא אותו, למרות שיש פער מאוד גדול בין לדעת לבין לבצע. גם אצלי זה היה, אני נחשפתי לדברים האלה כבר בגיל 18 או בגיל 17, אבל לקח לי זמן עד שהתחלתי ליישם אותם בחיים שלי. ל-95% מהאוכלוסייה בעולם אין זמן ואין כסף, בגלל שזאת הפרדיגמה שלהם, שזמן שווה כסף. זה אותם שכירים ואותם עצמאים, שכיר בעצם מוכר את עצמו ומקבל בסוף החודש תלוש משכורת, עצמאי מוכר את עצמו ואת הזמן שלו ואת היכולות שלו, ובמקום תלוש משכורת הוא פשוט מוציא חשבונית, אוקיי? זה אותו דבר באותה גברת בשינוי אדרת, ואלה אנשים שנשארים עניים. למה? כי אני כמאמן לדוגמה, או כל מטפל, נטורופט, רופא, רואה חשבון, עורך דין, לא משנה. ברגע שאתה מעמיד את עצמך מול הכסף, אתה עבד של הכסף לכל החיים. והפנסיה שלנו, אני לא יודע אם אתם מודעים לזה, לא תספיק לסנדוויץ'. לא עם יוקר המחיה שיהיה כשנגיע לגיל, לעומת מה שאנחנו עובדים. לעומת זאת, 5% מהאוכלוסייה בעולם יש להם זמן ויש להם כסף. אלה אנשים שמוכרים, הם קונים זמן בכסף.
ממי הם קונים בעצם? מסחרים ועצמאים, אותם יזמים שמקימים עסקים, בעצם שוכרים עובדים או פרילנסרים כאלה ואחרים, והם קונים מהם את הזמן שלהם. וככה הם בעצם ממנפים זמן, אוקיי? ויש את המשקיעים שהם כבר ממנפים כסף, יש להם כסף, הם ממנפים את הכסף הזה ומייצרים ממנו יותר כסף. עכשיו, קצת כדי להבין איך זה עובד, קחו לדוגמה עורך דין, אוקיי? איך עורך דין שהוא עצמאי יכול באמת למנף את הזמן שלו כיזם? יש עורכי דין, אני לא יודע אם אתם יודעים את זה, אבל עורכי דין, כשהם למשל מקבלים תיק מסוים והם לא רוצים לטפל בו, או לא יכולים לטפל בו, אין להם זמן לטפל בו, הם מעבירים לעורך דין אחר ומקבלים עמלה, 30% מכל מה שהעורך דין האחר מרוויח בתיק הזה. עכשיו אני אשאל אתכם, מי יותר חכם? עורך דין שמחזיק 70 עורכי דין סביבו אחרים, שכשהם לא יכולים מעבירים אליו את התיקים והוא משלם להם 30%, או זה שמקבל את כל התיקים אליו ויש לו 70 עורכי דין אחרים שהוא מעביר להם תיקים ומקבל מהם 30%. ברור שהשני, אוקיי? וזאת הדרך להתעשר. זאת אומרת, אנשים שמרשתים את עצמם, שיודעים להעביר לאנשים אחרים את העבודה הקשה ומקבלים מזה עמלה. ובעצם עורכי דין עשירים זה בדיוק מה שהם עושים. הם לא עובדים קשה בעצמם, הם רק מנתבים את כל התיקים דרכם לעורכי דין אחרים שעובדים מאוד קשה עבורם. אם זה בעלי המשרדים הגדולים, אם זה אנשים עצמאיים שיודעים לעשות את זה. וזה נקרא רישות, וזה נקרא מינוף של זמן. למה? כי בדרך הזאת אתה עושה כסף גם כשאתה ישן בלילה, כשמישהו אחר עובד בשביל זה. אז אני הולך לדבר איתכם על מודל כזה, ואנחנו בעידן, דרך אגב, שהעשירים היום בעולם, יש להם לפחות 7 מקורות הכנסה שונים, ריבוי מקורות הכנסה. שוב, כשאנחנו מקור ההכנסה היחיד עבורנו, אנחנו עבדים לכל חיינו, וכדי לצאת לחופש, שזה מה שאני מעודד כל אחד בעולם הזה לעשות, צריך ליצור לעצמנו ריבוי מקורות הכנסה. זה יכול להיות נכסים מניבים, אם זה מניות, נכסים אינטלקטואליים, ספר למשל, זה נכס אינטלקטואלי, נדלן, הקמת עסק, מסחר אלקטרוני, שיווק שותפים, קורסים דיגיטליים, יש אינסוף אפליקציות, יש אינסוף אפשרויות לקחת כל מה שאנחנו עושים היום ולמנף את זה לריבוי מקורות הכנסה, אם מתוך העיסוק שלנו, אם מתוך המהות שלנו ומה שנועדנו לעשות פה, ואם באמצעות דברים חיצוניים. ואחת האפשרויות שאני נותן לכם כאן, לכל אחד מכם, זה באמת ההזדמנות להקים, אם לא את הנכס הראשון שלו, מאפס, אז לפחות עוד נכס בחיים שלו, באמצעות דבר מאוד פשוט של להיות עצמנו. וזה היופי. המהפכה שמתחוללת בעשר שנים האחרונות נקראת מהפכת הכלכלה השיתופית. היא כבר מתחוללת, אתם רואים אותה בעיניים ואתם לא יודעים שככה קוראים לה ומה באמת קורה. אנחנו במין תקופת ביניים כזו. זה התחיל דרך אגב בארצות הברית וזה התחיל בכל העולם כשהיוקר המחיה עלה והצעירים הרגישו שהם לא יכולים להגשים את עצמם ולממש את עצמם והם מצאו שהמשחק הזה עבוד מראש של לעבוד בשביל כל כך מעט, כל כך קשה. אז הם, ובעקבות התפתחות הטכנולוגיה והרשתות החברתיות שמאפשרות את זה, צצה המהפכה הזו. ומה שהיא אמרה, לכל אחד מאיתנו יש נכסים. יש נכסים, אם זה אינטלקטואלים שלנו, זה נכסים פיזיים שיש לנו בבית, ואנחנו יכולים להפוך אותם לכסף. קחו לדוגמה את eBay, מה הם עשו? הם אמרו, יש לכם דברים בבית, כל דבר שאתם רוצים לזרוק הוא זהב עבור מישהו אחר, אתם יכולים להעלות את זה לחנויות משלכם ולמכור את מה שיש לכם בבית. זה התחיל גם בחברת ליפט בארצות הברית שאמרה, למה לנו לתת את כל הכוח לחברות השכרות רכב, כשיש לכולנו רכבים בבית ואנחנו לא משתמשים בהם כנראה כל יום, ואם אני לא משתמש ברכב שלי בסוף שבוע, למה שאני לא אזכיר אותו בעצמי למישהו שכן רוצה אותו, ואני ארוויח מזה כסף, ולא איזושהי חברת השכרת רכב. בדרך הזו נייצר פחות רכבים, זה גם עניין ירוק, ונשתמש ברכבים קיימים כדי לממש את הצרכים של מספיק אנשים בעולם, משם זה יתפתח גם לאובר. אובר בעצם יצרו פלטפורמה, אין להם רכב אחד בבעלותם, וזה עוד לא הגיע לארץ בגלל לובי המוניות, אבל הם יצרו פלטפורמה שמאפשרת לכל בן אדם, במדינות שאובר קיימת בה, לנהוג כנהג מונית ברכב שלו. למה לתת את הכוח לקונצרנים של תחבורה ציבורית ושל לוביסטים בחברות מוניות, שכל אחד מאיתנו יש לו נכס בבית שהוא יכול להשתמש בו כדי להפוך אותו לכסף. אותו דבר גם Airbnb, שזאת הפכה להיות חברת התיירות הגדולה בעולם, ואין לה חדר אחד משלה. היא אמרה, למה לנו לתת הכוח לבתי המלון, לרשתות הגדולות של בתי המלון, לבנות עוד בתי מלון ועוד בתי מלון ועוד אכסניות ועוד מקומות, שלכל אחד מאיתנו כנראה יש איזה חדר בבית פנוי, או בית שאנחנו יכולים לסבלט, או איזשהו צימר שאנחנו יכולים לסבלט, ולהפוך נכס קיים שלנו
לכסף, בלי לתת את הכוח לקונצרנים הגדולים. המהפכה הזו צצה כתוצאה גם מהתנגחות באותם קונצרנים שתפסו מונופול על הרבה תחומים, וגם WeWork, זה כזה, למה לי כיזם לשכור משרד עכשיו, ולהעסיק אולי מזכירה ולשלם לבד את הארנונה ואת החשמל ואת כל מה שקשור למשרד בבניין גבוה בהרצליה, שאני יכול לשכור משרד ביחד עם כולם ולהשתמש בו לפי צורך ולשלם לפי הצורך שלי, כשהשירותים משותפים, כשהניקיון משותף, כשהמטבח משותף וכולי, עולה הרבה פחות, מניב הרבה יותר. אותו דבר אפילו, זה האופניים והקורקינטים שאתם מכירים בערים הגדולות היום, זה חלק מכלכלה שיתופית. מה הם אומרים לכם בעצם? תפסיקו לקנות אופניים. תפסיקו לקנות עוד משהו שיהיה בבעלותכם, שאתם צריכים להיות אחראים לו, לתקן אותו, לפחד שיגנבו לכם את הכיסא, את הגלגל, לא משנה מה, לתחזק אותו. יש אופניים זמינים בכל מקום, לפי השימוש אתם יכולים לשלם 66 אגורות ליום, ואנחנו מייצרים פחות אופניים בעולם, העולם יותר ירוק, ואנחנו משתתפים בנכסים קיימים שמשותפים לכולם. אותו דבר קרה גם בתחום הקמעונאי, הסופרמרקט שאתם מכירים. מה קרה עד היום, אוקיי? עד היום כשאנחנו הולכים לסופרמרקט או לסופר פארם או לכל חנות ששייכת לרשת כלשהי ואנחנו קונים מוצר, תחשבו על מה אנחנו משלמים שם, אוקיי? כשאנחנו נכנסים לחנות וקונים מוצר, אנחנו משלמים קודם כל ליצרן על הייצור שלו, ומשם ליבואן שהביא את זה לארץ, ומשם לכל המערכת לוגיסטיקה עד שזה הגיע למדף בחנות, ומשם גם כמובן על הפרסום והמיתוג, הטלוויזיה, הרדיו, שלטי החוצות, כדי שכשאנחנו ניכנס לחנות נפנה וניקח דווקא את המותג שלהם, ונשלם לדוגמניות על הדרך וכולי, ומשם אנחנו גם משלמים על ההנהלה של הרשת, על כל הסניפים שלה, על הארנונה, חשמל, מים, תאורה, מנהל הסניף ועד הניקיון ועד הקופאית שמכרה לנו, את הכל במחיר של המוצר שאנחנו קונים היום בסופר, או בסופר פארם. וכאן, אני, במקום לשלם את כל הדרך המאוד ארוכה הזו, שהרבה כסף נשפך כאן, בכלל לא על המוצר עצמו, ובגלל זה גם צריך לייצר מוצר מאוד זול, ואם זה זול, אז כמובן שהוא גם לא איכותי במיוחד. אז מה שקרה, זה שבאו חברות יצרניות ואמרו, רגע, אנחנו ניקח את כל הכסף הגדול הזה, שמושקע בכל כך הרבה דברים בדרך, ואנחנו רוצים למכור ישירות לצרכן, כדי שיהיה לו גישה ישירה. ניקח את הכסף ונשקיע אותו דווקא ב-R&D, במחקר ופיתוח, ונייצר מוצר הרבה הרבה יותר טוב מזה שנמצא על המדף. ואנחנו בעצם ניתן לאנשים להתנסות במוצר הזה, וכשהם ייהנו מהמוצר הזה, והם יקנו מאיתנו ישירות דרך האינטרנט, ברגע שהם ייהנו מהמוצר, הרי מי המשווק הכי טוב היום? לקוח מרוצה. נמאס לנו מפרסומות, אנחנו עודפים פרסומות, אנחנו כבר מקיים את זה, אוקיי, פעם היו לנו פרסומות בין התוכניות, היום יש לנו תוכניות בין הפרסומות, והם אומרים, הלקוח המרוצה שלנו זה המשווק הכי טוב. עכשיו, כולנו עושים את זה ביום-יום, כי אם אני אשאל כל אחד מכם כאן, אוקיי, אתם מכירים רופא טוב אולי, קרדיולוג טוב, או מאמן טוב, או רופא שיניים טוב, או רואה חשבון טוב, ברור שאתם תדעו להפנות אותי, אתם מכירים איזה מסעדה טובה באזור שלכם, שאני יכול להביא את המשפחה שלי לארוחה טובה, תוכלו לספר לי על זה. אנחנו עושים את זה ביום-יום, נכון? רק שאנחנו לא מקבלים איזה שום עמלה. זאת אומרת, אם אני אלך למסעדה הזו עכשיו עם כל המשפחה שלי, ויש לי משפחה בוחרית מורחבת, אז זה לא שתקבלו עמלה מהמסעדה הזו, זה שהפניתם אותי אליה, נכון? מה שהחברות האלה עושות, הן בעצם אומרות, אנחנו ניתן לכם להשתמש במוצרים ברגע שאתם נהנים ומעבירים את זה הלאה, אתם תהנו מזה מעמלות, בדיוק כמו אותו עורך דין שדיברתי עליו שמעביר תיקים הלאה. אז איך זה עובד בעצם? איך זה עוזר לנו בעצם למנף את הזמן שלנו, שהוא יקר הרבה יותר מכסף? כי אנחנו כתוצאה מזה מתחילים ליהנות מאחוז אחד ממאמצים של מאות ואלפי אנשים, מאשר מ-100% מהמאמצים שלנו, מה שתוקע אותנו בתור עבדים לעסק כל החיים, לעסק או לבוס, זה לא משנה. וזה בדיוק ההזדמנות שאני הולך להציג לכם פה היום. בואו ניתן לכם קצת השוואה, של בואו תראו מה המשכורות הממוצעות היום במשק, אוקיי? רק כדי שתהיו מודעים לזה קצת יותר, טייס לוקח לו 8 שנים של הכשרה, ומשם 35,000 שקלים בחודש, יועץ מצ 4 שנים של הכשרה, בין 15 ל-20, קואוץ' למשל, מאמן רגיל, לצורך העניין, אני הייתי מאמן רוב חיי, היום אני מאמן ממש במעט מאוד מהזמן שלי, ובמחיר הרבה יותר גבוה מ-800 שקל, אבל הכשרה של שנה-שנתיים, ולוקחים בין 200 ל-800 שקל לשעה רובם, מעצב שיער לדוגמה, שנתיים הכשרה, בין 8 ל-15,
עורך דין בין 15 ל-20 עם הכשרה של 4-5 שנים, רופא 6-10 שנים, והוא מרוויח בין 15 ל-25 אלף שקלים בחודש. מה ההבדל כשאנחנו עובדים, ותשאלו כל אחד את עצמכם, אוקיי, כמה שנים לקח לכם ללמוד תחום מסוים, וכמה ביטחון גם יש לכם בתחום? אני חושב שהקורונה הוכיחה לכולם שהדבר הכי ודאי בעולם זה אי הוודאות. אתם רואים כמה מקצועות פתאום מתרסקים, הרבה מהם נעלמים, הרבה מהם גם ייעלמו בקרוב בהרצאות על העתידנות שאני מעביר. אני מוכיח איך כל אחד מהתפקידים האלה בעשר שנים הקרובות אין לו זכות קיום יותר. עם כמה שזה נשמע לכם מוזר ועזוי, אין לו זכות קיום, כי טכנולוגיה מחליפה אותנו, בינה מלאכותית מחליפה אותנו, זה כבר קיים, זה כבר קורה, אפילו עורך דין. יש בלוקים היום בגוגל משפטיים שאתם תוכלו לבקש מהמחשב, תכין לי חוזה כזה וכזה, והוא יכין לכם את זה. אתם לא צריכים עורך דין כבר. אפילו רופא, שלא יכול להתעדכן 24-7 מכל מאגר רפואי בעולם, אתם מסכימים איתי? הם לא עדכניים לעומת המכשיר הסלולרי שלכם, שכן יכול להיות מחובר, ויכול מחר לבדוק לכם גם צהבת דרך העיניים, גם שחמת בכבד, גם אם יש לכם סרטן בלבלב, דרך הכל, או יבדוק אם יש לכם דיכאון, דימנציה, או ADHD, ובחיישן מאוד פשוט יבדוק לכם AKG וחמצן גם בדם, וגם יהיה מחובר אוטומטית כבר למאגר רפואי, שיוכל לרשום לכם מרשם או להפנות אתכם לגורם הרלוונטי לטיפול. זה הולך להחליף רופאים. הרופאים הולכים לשנות את התפקיד שלהם מהותית בעשר שנים הקרובות, וזה כבר קורה. אוקיי, וזה בעוד הרבה תחומים, אני לא הולך לדבר איתכם כאן עכשיו על התדענות, זה בהרצאות אחרות שלי, אבל תזכרו שלא משנה מה אתם עושים היום. יש סיכוי גבוה שאין זכות קיום לתפקיד שלכם ולהתכנות הכלכלית שלכם בעשר שנים הקרובות. וצריך להסתכל על זה. עכשיו בואו נסתכל רגע על העבודה כשכיר לעומת להיות נטוורק מרקטר, לעבוד במערכת של כלכלה שיתופית, של שיווק רשתי, כעבודה כשכיר, בעבודה קונבנציונלית שאנחנו מכירים, ראיתם את התפקידים ואת המקצועות שיש, בדרך כלל אנחנו מתחילים בגיל 20 בערך, ובעבודות זמניות, ומשם אנחנו מתפתחים בתחום מסוים, עולים לכיוון ה-10,000 שקל, ומשם, דרך אגב, זה הרבה יותר קצר היום, כי מחזיקים אותך אולי עד גיל 40, 45, ואז אתה חותכים אותך כדי למצוא כבר צעיר אחר שעולה הרבה פחות ממך, אבל ניקח את המודל של תעשייה אווירית עד הפנסיה, בסדר, אז עד גיל 65, עד הפנסיה שלך, אתה עובד, מרוויח 25,000 שקל בשיא, ואז אתה יורד לפנסיה. ובפנסיה אתה מקבל כסף לסנדוויץ', וככה אתה חי. אני לא מדבר על יוצא מערכת הביטחון וכולי, עד לפני שנה, אלה שפרשו, זה עוד הפנסיה שלהם הייתה עוד סבירה, ואולי אפשר לחיות מזה, להגשים את עצמם ולחופש כלכלי, אין מזה ממש, אבל זה המודל הקבוע שאנשים מכונחים על פריף וחושבים שככה הם יחיו, לרוב כאן יש להם התרסקות ומתחילים משהו חדש וצריכים להתחיל אותו מאפס. שיווק רשתי לעומת זאת, זה תחום בכלכלה שיתופית, ומה שאריקס מציעה, זה שאתה מתחיל את העסק באמת מאפס ואתה מרוויח ממש מעט, אבל לאורך זמן אתה מייצר כאן רשת, נכס, רשת של קשרים ורשת של הפצה, שבסופו של דבר יוצרת לך תוכנית פנסיה לחמש או שש שנים, שהרווחים בה הם אינסופיים, והם הרבה יותר גבוהים מכל משכורת חלומית שבעולם הקונבנציונלי רוצים. עכשיו, אני יודע שזה נשמע too good to be true, בסדר? טוב מדי כדי להאמין. וזה נכון, זה טוב מדי בשביל להאמין, כי אנחנו רגילים ל-too bad כל החיים שלנו, כי מחנכים אותנו ל-too bad כל החיים שלנו. אחד הדברים שאני עשיתי רוב החיים שלי בעשר שנים האחרונות, זה לבדוק כל אופציה אפשרית ליצור לעצמי עוד נכס פסיבי וחופש כלכלי, והייתי בהכל, באמזון, לקחתי את הקורסים של 10,000 שקל, הקמתי חנות, ובשופיפיי, ודרופ שיפינג, ואפיליאט מרקטינג למי שמכיר, שיווק שותפים, עשיתי הכל, עשיתי הכל. יש כאלה שעושים בזה כסף, אני אומר שלא, לא מצאתי את הדרך להיות פסיבי כתוצאה מזה, כי אתה כל הזמן צריך להיות עדכני ומתעדכן, כל הזמן אתה צריך לעבוד כדי לגרום. בדרופ שיפינג אתה מגלה שאתה בסופו של דבר שירות לקוחות של ארצות הברית, ולבדוק שהספק שלח את המשלוח, ואם המשלוח לא הגיע או שהגיע תקול, ולא מצאתי את הדרך עד שהגעתי לאריקס, וזאת ההזדמנות שאני הולך להראות לכם עכשיו. אז אריקס, מי זאת אריקס, מה זה אריקס, ומה היא מאפשרת לנו, ואיך היא מאפשרת לנו לצאת לחופש בחיים שלנו? אריקס הוקמה לפני 10 שנים, ב-2009, סליחה, אז לפני 11 שנה, על ידי הצוות המדהים הזה. אני יודע שהשמות כאן לא יגידו לכם כלום, אני אציין רק את דוקטור פרד קופר,
שהוא המנכ״ל של החברה, הוא מנכ״ל השנה בארצות הברית, שנה שלישית ברציפות, והוא הראשון בהיסטוריה שעושה את זה, פרופסור לסטטיסטיקה ומתמטיקה, גאון, יש לו IQ יותר משל איינשטיין, אני לא צוחק שאני אומר את זה, הוא סומן בתור סטיב ג'ובס הבא כזה, והוא עם הצוות הזה שיצאו מחברה אחרת, שהם כבר הובילו אותה למיליארד דולר, בתור שכירים החליטו להקים את אריקס, כדי לייצר פלטפורמה של שיווק רשתי, שלשם שינוי, אני אגיד את זה בצורה הכי חדה, לא דופקת את הזכיינים שלה, אלא שותפה אמיתית של הזכיינים שלה, ומקדמת את הזכיינים שלה בתוך, מתוך שיתוף אמיתי, ואיך הם עשו את זה עוד שנייה אני אראה לכם. יש להם 12 משרדים ברחבי העולם, הם זוכים בפרסים על ימין ועל שמאל, גם על תוכנית התגמול שהיא מספר אחת בעולם היום, גם מנהלת השנה, מוצר השנה, הם מקום 9 מתוך 150 חברות השיווק הישיר המובילות היום, והם צמחו לשם ב-11 שנה, אני מדבר איתכם עם תחרות מול חברות כמו הרבלייף שמשנות ה-80 נמצאים, הם עלו למקום 9 ב-11 שנה בלבד. יש להם את אחד המודלים המדהימים, השיתופיים, ששברו גם כל פירמידה שעולה לאנשים פה עכשיו לראש, כמו שזה עלה לי ששמעתי על העסק הזה. יש לה אסטרטגיית מותגים יוצאי דופן, לעומת כל חברה אחרת, כמעט כמו כל חברה אחרת, אין לה מותג אחד, אוקיי? זה לא תחום אחד של מוצרים שכולם נקראים בשם אריקס. יש להם 8 חטיבות שונות של מוצרים, כולם בתחום הבריאות 360, אם זה פיזית, מנטלית וכלכלית, זה מה שהחברה מובילה, באמצעות המוצרים זה מנטלית ופיזית, ובאמצעות המודל העסקי זה חופש כלכלי. וחופש כלכלי זה מונח כזה מאוד גדול ומאוד יפה ומלא משתמשים בו, ושוב אמרתי לכם, ניסיתי כל דבר אפשרי, שראיתי את אלה עם הפרארי שמצטלמים או על חוף הים עם המחשב, זה לא בדיוק ככה, מה זה לא? זה לא התעשרות מהירה, זה לא ריצת 100 מטר, זה מרתון, זה לא כפתור קסמים שכשאתם לוחצים עליו אתם הופכים להיות מיליונרים ולא לעשות כלום, יש פה עבודה, אבל כמו שראיתם בגרף, יש פה עבודה של כמה שנים שאתם יוצרים לכם פנסיה הרבה יותר חלומית משל כל חבר, משל כל אדם אחר סביבכם, ויותר מזה, אין לזה גבול, מה זאת אומרת? אתם יכולים להגיע לכל סכום שאתם בוחרים להגיע, זה פשוט דורש את המאמצים ואת הזמן כדי ליצור את זה. רק שזה כמו לבנות בניין, כשבונים בניין יש עבודה קשה, יש פועלים, שופלים, בטון, מלט, נכון? כשהבניין בנוי, הדירות מזכירות את עצמן, וזה ההבדל, אוקיי? אז מה שהאסטרטגיה שלהם זה ניצול מגמות צרכניות מובילות, אני אראה לכם את התחומים של החברה, מה שחשוב שתבינו כשאני אראה לכם את התחומים, זה לא אם אתם מתחברים לתחום כזה ואחר, אוקיי? אלא האם יש מיליוני אנשים בעולם שמחפשים את המוצרים האלה, והיו מחפשים את הפתרונות האלה שאנחנו יכולים לתת להם. יש להם מותגים רלוונטיים כאלה שבגוגל טרנדס אתם יכולים לבדוק בטרנדים, הולכים לגלגל וכבר מגלגלים עשרות ומאות מיליארדים בעולם, הם עם מחיר תחרותי בגלל שהם היצרן לצרכן, והם כל הזמן מגדילים את המגוון, והם חברה דינמית שלא נשארת במקום עם אותם מוצרים, וזהו, 20 שנה, 30 שנה, ממזגים לתוכם עוד ועוד חברות עם פתרונות נהדרים, עבורנו, שאנחנו יכולים לשווק. מה אריקס אומרת לנו בסופו של דבר? תקשיבו, אנחנו הקמנו קולבו, קולבו של פתרונות מדהימים, יש לנו 8 חטיבות שונות, חטיבה הראשונה זה טראבל, שכרגע לצערי ולצער כולנו, לא ממש פעילה בגלל הקורונה, אין הרבה טיסות, אין בתי מלון וכולי, אבל ברגע שזה עבד, אז זה תחום סופר תחרותי לבוקינג ואקספידיה וכל החברות שאתם מכירים, תחום של תוספי תזונה, אם זה לספורטאים, אם זה לאנשים בוגרים, זה אנשים שמבינים שתוספי תזונה זה רפואה מונעת, ויכולים באמת לתת להם פתרונות לגוף כדי לחזק את המערכת החיסונית. יש להם כמה היילייטים בתחום הזה, עכשיו אני לא איש מקצוע, אני לא אכתבר איתכם מוצר מוצר, אגב אם יש פה אנשי מקצוע וזה מעניין אותם, תבקשו מהבן אדם שיזמין אתכם, והוא יביא אתכם לערב כזה, או ישלח לכם הקלטה של הסברים על המוצרים ועל כל מוצר ומוצר. כמה היילייטים בתחום של תוספי התזונה, קודם כל אמרתי, אני לא איש מקצוע, אבל זה שיש איתנו אנשים כמו דוקטור חיים רוזנטל, דוקטור נדר בוטו, דוקטור ליאת אדרי, שהיא דוקטור לביולוגיה ממכון ויצמן, עם פריצות דרך בתחום הסרטן, שהם חלק מהארגון הזה, שהם מעריצים את המוצרים האלה, שהם בדקו אותם בעצמם במעבדות, שהם יודעים שהדבר הזה, זה מה שהם מוכנים לשים את השם עליו, זה מבחינתי אמר שאני בחברה טובה. הילדים שיש פה, למשל, המוע זה 36 סופר פודס שבפאוצ'ים של משקה, שזה גם, יש לזה תכונות אנטיביוטיות, אנטי-אוקסידנטיות מאוד טובות,
אני אישית לוקח את זה אחרי ריצות, יש כאלה שלוקחים את זה ביום יום. יש כאן מוצר בשם רג'ובניקס שפותח לספורטאים במקור, לתת להם אנרגיה, קשב ורוגע לפני אימונים, לפני תחרויות ובוס של אנרגיה. כאן ישראלים עשו אחד ועוד אחד. אני יכול להגיד לכם שהבנות שלי לוקחות את זה לפני מבחנים, והן עפות על זה מבחינת הקשב והריכוז שזה מכניס אותם. אסור לי להגיד מה זה מחליף, אבל אתם יכולים להסיק את זה לבד. אוקיי? תחום של תיאור אוויר ומים, אני לא יודע אם אתם יודעים את זה, אבל מים בעולם זה מספר אחד בעברת מחלות ובלגרימה למחלות, אני לא יודע אם אתם יודעים את זה. אפילו בתמי בר שלי פה במושב אמרו לי, התמי בר והמסנן שלו לא שווה כלום, אם אין מסנן רציני לכל הדשנים שיש פה במי תאום, בגלל שזה נכנס לך למים בכל מקרה. הבקבוק הזה הוא נחמד, אבל הוא לא המעניין, המסנן שלידו זה מה שמעניין, הוא נכנס לתוך הבקבוק, ולא משנה איזה נוזל אתם מוזגים לתוך הבקבוק, גם אם זה מים מהקישון, מים מהגנגס או קולה, אתם תשתו מים טהורים דרכו. זה מוצר השנה בארצות הברית, היה ב-2017, יש להם פטנט עליו, אחד המוצרים המדהימים, מטהר האוויר עוד לא בארץ, אבל באירופה הוא נמכר בכמויות שנגמר להם המלאי עכשיו בתקופת הקורונה, טיהור של האוויר מווירוסים, עזבו וירוסים, תחשבו על אזור חריש, על אזור הלוויתן, חיפה, כמה אנשים היו שמחים למכשיר כזה בארץ, אז כרגע זה בתהליכים גם להגיע לארץ המכשיר של האוויר. סלנדרייז, בקרת משקל, החברה אומרת, אנחנו לא חברת דיאטה, דיאטות כולנו יודעים שמגלגלות מאות מיליארדים בעולם, אנחנו חברת בריאות, אתם רוצים להיות בריאים, תעברו לאורח חיים בריא, אנחנו נלמד אתכם איך לבנות תפריט של אורח חיים בריא, בלי גלוטן, ובלי פחמימות רעות, ובלי חלב, כן, אנחנו יודעים שזה קשה להיגמל מהדברים הללו, אבל המוצר הזה, ברגע שתשתמשו בו ותיכנסו לתוכנית שלו, תוך חודש אתם לא תהיו עם קרייבינג לגלוטן ולסוכר, וכתוצאה מזה תתחילו לחיות בריא יותר, תראו את האיזון שלכם גם בבדיקות דם, אני יכול להגיד לכם, זכיינית שאיתי, חברה טובה, שהיא מסוכרת 2, שירדה 12 קילו, שמזריקה הרבה פחות אינסולין, שחיה חיים הרבה יותר בריאים, יש איתנו כאן את עדנה, ירדה עכשיו סגרה 46 קילו, שזה מטורף, אתם לא צריכים להאמין לי, פשוט לראות בעיניים שלכם, תחשבו כמה זה משנה לאנשים את החיים, הדברים האלה, וזה בדיוק המוטו של החברה, לשנות לאנשים את החיים. שמנים טיפוליים, שמנים אתרים, טבעיים לחלוטין, עם התוויות שלי זה החליף את ארון התרופות בבית, אני יכול להגיד לכם, יש כאן לכאבי ראש וגב, ופטריות בעור, וכינים, וצרבות, וכוויות, ומיגרנות, ודלקות חניכיים, דלקות אוזניים, אחד מהם בליה, שלי העביר באופן אישי צינון קשה ושיעול של חודש ביום אחד, ולהרגעה, לכל מה שקשור להתקפי חרדה וכולי. שוב, יש לזה את כל ההתוויות בטעם החברה, זה מגיע עם חוברת, מסבירים לכל מקרה וגופו איך להשתמש, זה כמובן גם לרספירציה ולפתיחת הנשימה וכולי. פיתוח של מדען רוסי, שילובים של שמנים אתרים, זה לא שמן לוונדר לחוד ושמן אקליפטוס לחוד, זה שילובים מנצחים עם הוכחות ועם פטנטים עליהם, שהם ממש טיפוליים. היגיינה אישית שהיא אורגנית לחלוטין, ללא SLS'ים, ללא פרובנים, לא נוסתה על בעלי חיים כמו כל המוצרים של אריקס דרך אגב, ותחום שנקרא לוסים, אנטי-אייג'ינג, סקינקר, כל מה שקשור לאנטי-אייג'ינג, אני מדבר אתכם על כל הגן לשתייה, על מסכות נושמות, טיפול באקנה, בפסוריאזיס, הכל שוב אורגני, טבעי, ללא מסרטנים, ללא כימיקלים, ואני לא יודע אם אתם יודעים, אבל קוסמטיקה ואנטי-אייג'ינג זה התחום הכי חשוב מהבחינה הזו, מבחינת החומרים שיש שם. כל המוצרים עומדים בתקנים הכי, הכי נחשבים בעולם. שוב, החברה אומרת, אנחנו לעולם לא יוכלו להפיל אותנו באיכות. המתקנים שלהם, מתקנים מאושרי FDA, יש להם מוצרים שלהם over the counter, זה מוצרים, זה תרופות מדף לצורך העניין. יש להם אישור של תקן ספורט אולימפי שאין פה סמים. מכון תקנים חיצוני שבוחן אותם גם בשלב חומרי הגלם וגם בשלב המוצר המוגמר, אם זה קפסולות וקפסולות וכולי. וכל היופי הוא זה שהיזמים בחברה שלנו כבר הרוויחו למעלה מ-100 מיליון דולר ב-11 שנה שהיא קיימת. בארבע שנים האחרונות, סליחה, לא ב-11 שנה. תוך כדי זה שהם אפשרו לאנשים להיות צעירים יותר, לאכול בריא יותר ולחיות חיים פעילים יותר ויפים יותר. וזה היופי בחברה הזו, זו חברה של אנשים שאוהבים לעזור לאנשים, שאוהבים לעזור לאנשים, שאוהבים לעזור לאנשים, וככה היא גדלה בעצם. במה היא שונה מכל חברה אחרת? קודם כל היא משלמת יותר מכל חברה אחרת, אבל עוד שנייה תראו את זה. אבל יש להם אמנה,
שאין לאף חברה אחרת, וזה אחד הדברים שהכי קנה אותי בהתחלה. הרי חברות אחרות, בעיקרון, השיטה שלהם הייתה בלדפוק זכיינים, סליחה שאני אומר את זה בצורה כזו או אחרת, בצורה מאוד ישירה, אני אוהב להיות ישיר, זה שברגע שהיית מתחיל להרוויח כסף, הם היו מחפשים סיבה להעיף אותך מהעסק. שכשהיית מתחיל להרוויח, הם פתאום היו שמים, משנים את תנאי התגמול ושמים לך יעדים מאתגרים לעמוד בהם כדי לקבל את הכסף שכבר מגיע לך. כאן החברה כתבה אמנה שהיא לא יכולה לשנות את תנאי התגמול בלי הסכמה של כל הזכיינים בעולם. וזה אחד הדברים שלא קיים לא באף חברת שיווק רשתי, אפילו לא באמזון, אפילו לא בפייסבוק שאתה מפרסם שם, שיכולים לשנות את האלגוריתם מתי שבא להם ולהרוס עסקים שלמים כתוצאה מזה. דבר נוסף, אריקס משלמים 50% מהכסף שנכנס לחברה, מהמחירות שלה, לזכיינים. הזכיינים הם שותפים מלאים בעסק הזה, וזה לא קיים באף חברה אחרת. אתם יכולים לראות השוואה לעומת חברות אחרות שיש בתחום, אתם מכירים הרבה מהם בטח בשמות, אריקס משלמת 51% מהכסף שלה. זה 75% יותר ממספר חברות המובילות המתחרות, זה 25% מהממוצע בתעשייה כולה. עכשיו, כולם מכריזים על עצמם שותפים מלאים ואמיתיים של הנציגים שלהם. רק אריקס משלמת באמת 50%, רק אריקס יש לה אמנה שאומרת שהם לא יכולים לשנות את תנאי התגמול, ואין להם שליטה בזה. אלא לנו יש את השליטה בעצם בחברה כזכיינים. מה אריקס אומרת לנו? יש לנו את החנות הזו, ויש לנו את המוצרים הנפלאים האלה, והחנות הזו יכולה להיות שלכם. אבל מאחר והמשווק הכי טוב זה לקוח מרוצה, אז בואו תתנסו, בואו תאכלו ותשתו אצלנו במסעדה כדי להמליץ עליה, ולכל מי שתמליצו עליה, תרוויחו כסף. זאת אומרת שאם אני עכשיו התנסיתי בשמן האתרי של החברה שנקרא סנטרי, האדום שאתם רואים כאן, והוא באמת העביר לי את הצינון, וראיתי שוואלה זה מדהים, סליחה, ושכנה שלי הגיעה לי מצוננת שבוע אחרי זה, ואמרתי לה, קחי 3 טיפות בקוס מים ותמרחי טיפ-טיפה מתחת לאף, ותוך שעה היא נפתחה לגמרי ונשמה כמו שצריך, וזה לא חזר לה, אז כמובן שהיא תשאל אותי איפה אני קונה את זה, ואני אפנה אותה כמו שהיא תשאל אותי איפה קנית את החולצה, ואני אפנה אותה לזרה, קסטרו, פוקס, לא משנה, אותו דבר אני מפנה אותה לחנות של אריקס, רק שאריקס מזהה שזה הגיע דרכי, ומאותו רגע מספר הלקוח שלה נקשר למספר הזכיין שלי לכל החיים. ואני אקבל על זה עמלות. לא רק זה, אם היא תעביר את הלינק הזה לחברות שלה, של הקבוצה, של אמהות קונות ביחד, מהגן של הילד שלה, וגם הן יקנו את המוצר, כי הם ליצה להם, אני אהנה מזה כל החיים מכל לקוח כזה. יותר מזה, מה שהחברה אומרת לי, לעומת ארומה לדוגמה, שאתה רוצה לפתוח עכשיו זכיינות בארומה, אתה צריך לשלם להם איזה 300,000 דולר רק על השם, ואז להשקיע עוד כמה מיליונים בסניף, ואז למכור רק באזור שלך. כאן החברה אומרת לי, אתה לא צריך לשלם לי שום זיכיון, אתה קונה מוצרים בסך הכל בתור לקוח, אתה נהנה מהם, אתה כבר זכיין. יותר מזה, אתה ארומה. אתה יכול עכשיו למכור זכיינויות משנה שלך לאנשים אחרים, וגם להם תהיה החנות הזאת. אני מציין, אוקיי, סליחה, מציין 8 קבוצות, נכון. יש לנו עוד תחום, היו כאן 2 תחומים שהתאחדו לתחום אחד של לוסים, יש עוד 2 תחומים עכשיו חדשים שנכנסו לחברה, הם עוד לא הגיעו לארץ, לימו, משקאות אנרגיה אורגניים, חברה של בדיקות DNA והתאמת תזונה לפי DNA, ויש אפילו עוד חברה של איפור אורגני מאינדונזיה, כל הדברים האלה ייכנסו בהמשך למגוון, אז יש פה 8 חטיבות, רק 7 כרגע בארץ, נכון, אתה צודק, והשאר יגיעו והם בדרך, אוקיי? אז מה שאני אומר בסופו של דבר, מה שהם מאפשרים לנו, זה גם למכור זכיינויות משנה וליצור רשת משלנו, לרשת בעצמנו. עכשיו, מה אנחנו צריכים להיות? מי שאנחנו, לא אנשי מכירות, אלא כמו שאנחנו ממליצים על הסדרה הטובה בנטפליקס שראינו, אנחנו נמליץ פה על מוצר שאנחנו מרוצים ממנו, רק שאנחנו יכולים לרשת את עצמנו מעבר לעיסוק היומיומי שלנו, ומעבר לזמן שאנחנו מקדישים כדי להרוויח כסף. אז, סליחה, הנה כמה דוגמאות, למשל, לבקרת משקל, זאת עדנה שלנו, שירדה 46 קילו, זאת שושי, זה אריה שלנו, זאת אליאן, הנה תחום של האנטי-אייג'ינג לדוגמה, אתם יכולים לראות כאן את אליאן עם פיגמנטציה, תראו איזה תוצאות, שבשבועיים היא השיגה את התוצאות האלה עם המוצרים של אריקס, שבחצי שנה היא לא הצליחה עם קוסמטיקאית, זה מילים שלה, לא שלי. הנה בר ביטון, שהוא חמוד, ילד בן 18, שהוא זכיין בחברה היום גם כן, הטיפול באקנה של החברה, תראו איזה פנים חלקות תוך חודש,
קראו לו, אתם לא צריכים להאמין לי, אתם צריכים להכיר את האנשים האלה באופן אישי ולראות מה זה עשה להם. ואותו דבר, גם אתם יכולים לעבור טרנספורמציות כאלה ואחרות, להתנסות במוצרים נהדרים, להעביר אותם מפה לאוזן ולהרוויח פה כסף. 100% שקיפות באריקס, יש להם לאריקס דוח שמראה כמה אפשר להרוויח כאן, אוקיי? וזה דוח אמיתי של אחוזים מרווחים באמצעות היותנו זכיינים, ותוך כמה זמן מגיעים בעצם, שימו לב, כמה, מה הממוצע השבועי של הכנסה, שכל דרגה בארגון מגיעה אליה, תוך כמה זמן אנחנו מגיעים בממוצע לדרגה, ומה הממוצע השנתי. אז אתם יכולים לראות שהדרגה הראשונה של Team Lead, זה דרגה שבדרך כלל מגיעים אליה תוך חודשיים וחצי מרגע תחילת העבודה בעסק, והיא מרוויחה $70 בשבוע בממוצע. כשאני אומר בשבוע, שימו לב, התזרים הוא שבועי. אוקיי, כל יום שישי נכנס לנו כסף לכרטיס אשראי, מאסטרקארד, דביט קארד, שניתן עליו הכסף, תזרים אמריקאי, לא שוטף מתישהו ולא שוטף 10 אפילו כמו שכיר, ניתן בדולרים ואפשר להשתמש בו ככרטיס אשראי בינלאומי או למשוך אותו, את הכסף במזומן, גם בשקלים וכו'. קחו לדוגמה דרגה נוספת, את הדרגה של סניור דירקטור, לפני שאני עובר לאופיסר, אוקיי? תוך 5.5 חודשים בממוצע זכיינים באריקס מגיעים לתחום הזה, לדרגה הזו, וההכנסה הממוצעת בדרגה הזו של מי שבדרגה הזו היא $703 כל שבוע. אופיסר, זה הדרגה שלי דרך אגב, אני עשיתי את זה בחודש אחד, לא בתשעה חודשים, אבל שוב, לא אומר שזה קל, ולא אומר שזה חוכמה לעשות את זה בחודש אחד, כי זה לא שאני מההתחלה מרוויח את הסכום הזה, צריך לבנות עדיין את העסק, אז בשורה התחתונה רובם מגיעים תוך 9 חודשים, הממוצע של אופיסר שהוא מרוויח בשבוע בעסק הזה, $3,163 בשבוע. עכשיו אני לא יודע מה זה אומר לכם, אבל גם אם היה לוקח לי 10 שנים להגיע לזה, $3,163 בשבוע, כמה זה בשקלים? אני מעריך בסביבות, נכפיל לו, ב3.5 כזה, סביבות 10,000 שקל. בסדר, בואו נלך על 10,000 שקל. 10,000 שקל בשבוע, זה כמו דירה 6 חדרים שאני מזכיר ברמת אביב. אוקיי? אבל אם זה, לא, זה בשבוע. אז בחודש זה ברמת אביב, זה דירה אחת ברמת אביב. בשבוע זה 4 דירות כאלה. שאני מזכיר ברמת אביב. אוקיי, אז גם אם ייקח לי 10 שנים לקחת את זה, האם יש סיכוי שב10 שנים הקרובות מכל עבודה אחרת, אני אצליח לעשות כסף שאני אקנה במזומן 4 דירות ברמת אביב של 6 חדרים? התשובה היא אין סיכוי. לרוב האנשים. לרוב האנשים במדינת ישראל. הסיכוי לעשות את זה ב5 שנים ואפילו בפחות, אפילו ב2-3 בעבודה קשה ונכונה, הוא ענק. הוא ענק, וגם אם זה יהיה $3,000 בחודש, והסיכוי הוא ענק, זה עדיין משכורת, זה עדיין דירה שמניבה, זה עדיין כסף שכל אחד, שיכול להציל משפחות. אז אני אומר, גם העבודה כאן, שוב, זה מרתון, זה בנייה, זה עשייה, אבל זה תוכנית פנסיה ל5-6 שנים, ולא סתם אמרנו את זה. וזה מה שהחברה מאפשרת כאן, זה $164,000 בשנה, בממוצע לדרגה כזו. לוקח זמן להגיע לשם, לוקח דרך להגיע לשם, צריך הרבה התפתחות אישית, צריך להיות קורצ'בל, בן אדם שבא ללמוד את העסק הזה, ובואו נראה בעיקרון מה המסלולים העסקיים ואיך מתחילים לעבוד איתנו. מה שאריקס אומרת, אתם רוצים להתחיל לעבוד, תתנסו במוצרים, תכירו אותם, תפתחו את הוודאות. יש להם 3 חבילות עיקריות, החבילה הראשונה שהיא הכי זולה, ביזנס, היא חבילה של 3,600 שקל מוצרים, עכשיו הדולר קצת ירד, זה אפילו 3,500 שקל בזמן שאני בדקתי את זה לפני כן, אבל תלוי במוצרים שבוחרים, אל תפסו אותי במילה. החבילה הזו לדוגמה, בחלק מהבונוסים מקבלת רק 20% עמלות, כשאלית מקבלת כבר 25, היא עולה 7,800 בערך, והאולטימט שזו החבילה המועדפת והכי נכונה, אתם יודעים, להקים עסק, לא יודע מי מכם מקים עסק בחיים שלו, אבל העסק הכי זול שתוכלו להקים אי פעם בחיים שלכם, עולה תמיד הרבה הרבה יותר מזה, רק החנות באמזון, רק הקורס בשבילה יעלה יותר מזה, פלאפליה בירוחם תעלה לכם 150 אלף שקל, עם החזר השקעה של אולי 3-5 שנים, ורק אז תתחילו להרוויח. אז ברור שהאולטימט זה החבילה המועדפת להתחיל איתה, כי היא מעניקה 30% לכל חיי העסק, היא גם מעניקה הרבה יותר. יש עוד חבילה, למי שאין לו מסוגלות, שצריך למכור כליה או ילד בשביל להגיע ולרכוש חבילות גדולות יותר, אפשר להיכנס גם ב-1,600 שקל של מוצרים
כן, זה לא מועדף, בגלל שהאחוזים שם מאוד נמוכים, תנאי התגמול לא ממש, אני לא ממליץ עליהם. אבל, ויש עוד תנאי אחד, והתנאי היחיד של החברה על העסק שיהיה פעיל, ואני שם את זה על השולחן, החברה אומרת, החנות שלכם פעילה ומגיע לכם הכסף שמגיע לכם, כל עוד החנות שלכם מגלגלת מוצרים ב-100 נקודות בחודש. מה זה אומר? מוצרים בערך ב-200 דולר, 178 דולר פלוס משלוח, זה יכול להיות מוצרים שלקוחות קנו דרככם, או מוצרים שאתם קניתם הביתה. בעצם מה שהחברה אומרת, אם אתם לא לקוחות מרוצים שרוכשים מדי חודש, למה שיהיו לכם לקוחות אחרים מרוצים שקונים מדי חודש ושתרוויחו מהם כסף פסיבי? ולמה שתבנו רשת של הפצה של אנשים שבאמת מאמינים במוצרים האלה אם הם לא רוכשים את המוצרים האלה? אז זה התנאי היחיד, זה משאיר אותנו באי נוחות, זה ארנונה, חשמל, מים, זה התנאי הבסיסי בעסק הזה, ומה שיפה בזה זה כזה דבר. אני יועץ עסקי להמון עסקים, וגם אם אני אלך היום לקוסמטיקאית, או לא משנה, כל מקצוע, ואני אגיד, והיא תגיד לי, יונתן, אני רוצה להכפיל את המחזור שלי, אני רוצה להגדיל את העסק שלי פי שתיים. ברור לכם שזה יעלה לה פי שתיים כסף? היא תצריך עוד מקום, ועוד מכונה להסרת שיער, ועוד עובדת לשלם עליה, ועוד ארנונה, ועוד חשמל, ועוד מים, ועוד פרסום. כאן זה לא משנה כמה אתה מרוויח בעסק הזה, אם זה 500 דולר בחודש, 1,000 דולר בחודש, 5,000 או 10,000 דולר או 100,000 דולר בחודש. התנאי היחיד זה שיעברו בחנות מוצרים ב-200 דולר בחודש, שזה 700 שקלים, שהם אומרים לך, במקום לקנות בסופר פארם, תקנה אצלך, בחנות שלך. אני לא מכיר מישהו שיש לו בעל, שהוא בעל מקולת והולך לקנות בסופר מוצרים, נכון? אז זה מה שהם אומרים לנו, תהיו נאמנים בעצם לחנות של עצמכם. אממה, מה שקורה השבוע וביומיים הקרובים בלבד, זאת אומרת, זה התחיל ביום שבת האחרון, אתם כאן ביום רביעי, זה נמשך עד יום שישי בלילה בלבד. זה שמי שרוכש את החבילה של הממבר ב-1,600 שקלים, הופך להיות אוטומטית בעמדת הביזנס. זאת אומרת שיש פה חיסכון של 2,000 שקל. מי שקונה את הביזנס ב-3,600 שקל, עולה לדרוג של אליט. ששווה 7,800 שקל, שימו לב, זה כבר 4,000 שקל חיסכון, ומי שרוכש את האליט הופך להיות אולטימט. זאת אומרת שב-7,800 שקל מקבלים את הדירוג הגבוה ביותר של הקמת העסק. זו הוצאה חד פעמית, והיא לכל חיי העסק, מקבעת את התנאים. אז למי שיש, כמובן עכשיו, השבוע, עד יום שישי, ויש לו את היכולת לקבל החלטה מהירה, אז כמובן שזה העיתוי אחד המדהימים, פרומושן כזה יש אחת לחצי שנה, אני אומר מראש, מהניסיון שלי בשנתיים האחרונות, אז זו הזדמנות מדהימה, ולכן כנראה האנשים שהזמינו אתכם לכאן, עשו את זה השבוע, כי הם מאוד רוצים לתת לכם את המתנה הזו. מה אתם מקבלים בתמורה לכסף חוץ ממוצרים? וכאן זה חשוב להבין, כמובן שאתם מקבלים את המוצרים עצמם לפי גודל החבילה שרכשתם. אוקיי? תתחילו להתנסות בהם, הם כלי העבודה שלכם, הם גם הכלי שיווק שלכם. במקום להסתובב ולהגיד לבן אדם, תדמיין רגע בקבוק, תדמיין שאני מוזג קולה ושותה מים, תראו להם, אוקיי? זה כל הרעיון, כשאתם רוכשים את החבילה, אתם מקבלים בעצם חומרים שיווקיים לעבוד איתם. אתם מקבלים כאן הכנסה, נכס עסקי שיכול להניב הכנסה שיעורית הולכת וגדלה כל הזמן, ולא קטנה, כל עוד אתם מתמידים בו, ואתם מקבלים חנות אינטרנטית מוכנה ב-12 שפות, בחינם, שיש בה את כל המוצרים האלה, היא שלכם, ואתם יכולים לאפשר לאחרים לשכפל אותה ולהרוויח גם מזה. מערכת ניהול דוחות ומעקב בחינם. הדרכה, מה זה הדרכה וחניכה? אתם מקבלים פה הדרכות מהמנטורים הכי טובים בארץ, שהם חלק מהארגון הזה. אם זה אנשים שלמדו אתכם איך לנהל את העסק, איך לנהל מחירות בעסק, איך לנהל את הכספים שלכם בעסק, פייסבוק, איך להקים קהילות, איך להקים באינסטגרם, ניהול זמן, סגנונות תקשורת והשפעה, איך לעבר הרצאה בצורה נכונה. יש כאן קורסים וסדנאות ששוות עשרות אלפי שקלים בחוץ. ותחשבו כמה עולה קורס NLP, כל הקורסים האלה. עשרות אלפי שקלים בחוץ, הכל כחלק בלתי נפרד מהחבילה שאתם קונים. למה? כי המנטורים האלה, לא בגלל שהם אנשים טובים, הם גם אנשים טובים, אנחנו אנשים טובים, אבל כי לכל אחד מאיתנו יש אינטרס כלכלי בהצלחה שלכם. כי מה שהעסק הזה אומר זה אל תתאמץ בלצרף אנשים. לא מעניין אותי לצרף, כי הדמי צירוף שאתה מקבל בעסק הזה, לא מכסים אפילו תשעת עבודה שלך. תגרום לאנשים להצליח, תלמד אותם לעשות כסף, תלמד אותם לפרוץ את הגבולות של עצמם, את הפחדים של עצמם, להיות אנשים חופשיים שמייצרים לעצמם הכנסות,
ולא מתביישים ולא פוחדים ומתקדמים, וברגע שהם מרוויחים הרבה כסף, שם נמצא הכסף הגדול שלכם. וזה מה שהחברה מעודדת אותנו. יותר מזה מה שהחברה אומרת לנו, אתם יודעים, בכל חברה ותיקה, בדרך כלל מה שקורה זה שאם אני היום, אני סתם בוחר שם, כן, סליחה, גליה הייתה מצטרפת עכשיו לצוות שלי, תמיד הייתי נהנה מהמאמצים של גליה, אבל היא אף פעם לא נהנית מהמאמצים שלי, כי אני הייתי פה לפניה. כאן בחברה הזו, תבדקו אותי אחרי שתבדקו את המודל העסקי שלה, גליה נהנית גם ממאמצים של אלה שהיו פה לפניה. אני, לצורך העניין, מרוויח יותר מזאת שצירפה אותי לחברה הזו, מזאת שחשפה אותי להזדמנות הזו. אני מרוויח יותר מהאנשים בארצות הברית שנכנסו 4 שנים לפניי, והם עדיין פעילים. למה? כי יש פה שוויון הזדמנויות אדיר, ויותר מזה, לנו, כאפליינים, כאנשים שבעצם חושפים לכם את ההזדמנות, יש לנו אינטרס כלכלי בהצלחה שלכם, ויש לנו יכולת גם לעזור לכם בזה, ושתהנו ממאמצים שלנו. למה? כי המודל דורש את זה. הוא יוצר שם win-win בעבודה, ולא רק אלה שמצטרפים עובדים קשה, לעומת אלה שהם באים לפניהם, שמרוויחים מהם בלבד, אלא זה גם מתהפך. החניכה לגמרי בחינם, התמיכה אונליין בחינם, יש שירות לקוחות לאריקס, שימו לב שאתם לא מוכרים את המוצרים, אתם מפנים לאריקס, אנשים קונים את המוצרים מאריקס, אריקס אחראית על השירות לקוחות, על האיכות של המוצר, על כל הלוגיסטיקה וכולי, אנחנו רק ממליצים, אנחנו רק סוכנים, סוכנים שמעבירים את המידע, משתפים בחוויה ונותנים לאנשים לעשות את הבחירה שלהם. יש לכם אימונים שבועיים בחינם, הדרכות בחינם, כלים כמו המצגת העסקית הזאת, שאתם יכולים להזמין מחר את האורחים שלכם כבר, ואני לא גובה מכם כסף על זה שאני מעביר כאן, נכון? כמוני גם כל האנשים האחרים שמעבירים מצגות, אתם תגדלו להעביר מצגות גם בהמשך, וזה חלק מהיופי בעסק הזה. ותוכנית עסקית לגמרי בחינם, כי התוכנית עסקית כאן בנויה, ויש כאן אסטרטגיה שאנחנו, מיד אחרי שאתם בוחרים להצטרף, יושבים איתכם, שואלים אתכם, רגע, מה החלום שלכם, לאן אתם רוצים להגיע כאן, בואו נבנה ובואו נראה לכם איך אתם עושים את זה, וזה מאוד ברור, וזה קל, זה לא קל, סליחה, זה לא קל, זה לא קל לפעמים להיות עצמנו, לא קל לאנשים לחשוב שזה לא מכירות, והם צריכים לא לעשות מניפולציות, אלא להיות ישרים, ולספר לאנשים, ולגרום להם בסופו של דבר לקנות, אנשים לא אוהבים שמוכרים להם, אנשים אוהבים לקנות, וזה שינוי של פרדיגמה, זה שינוי של תפיסה, זה מיומנות, זה לדעת להתנהל בצורה יושרתית, פשוטה, ולא כמו שחינכו אותנו כל החיים, ולימדו אותנו מה זה מחירות. אנחנו במאה ה-21, וזה להיות אתם ולהרוויח מזה, וכל מה שאנחנו בעצם מחפשים כדי להגדיל את הרשת שלנו, זה לקוחות שיעבירו מפה לאוזן את ההמלצות על המוצרים כשהם משתמשים בהם, זה בעלי מקצוע, אנשים שיכולים להעריך את המוצרים ונוגעים במטופלים ויודעים לתת להם גם התוויות איך להשתמש במוצרים וכולי, וממנפים כתוצאה מזה את העסק שלהם. תחשבו על מטפל שבמקום לטפל פעם אחר פעם ורק בזה להיות תלוי כספית, הוא כבר מתחיל ליהנות מרשת של לקוחות שקונים ממנו מוצרים גם אם הם עזבו את הארץ ולא חוזרים אליו יותר. מובילי דעה למיניהם שיכולים לתת כאן קצת יותר תעודה למוצרים ולרעיון, ויזמים, בעלי עסקים, אנשים שיש להם ערכים לתת לכם וללמוד מהם כל הזמן איך להוביל אתכם להצלחה, כל אחד מהמקום שלו. אם אתם יזמים ובעלי עסקים ויש לכם ערך לתת לקהילה, יש כאן קהילה שצמאה לערך הזה שאתם נחשפים, זה גם ממנף את העסק הפרטי שלכם, וזה חלק מהדרך של החברה הזו, ואתם מרוויחים אחוז מכל הדבר הזה, אחוזים מהדבר הזה. אז למה אנשים מצטרפים אלינו בכל העולם? גם בגלל המוצרים שהם פורצי דרך, גם בגלל אסטרטגיית המותגים, גם בגלל האמנה של הזכויות, תוכנית התגמול שהיא באמת פורצת דרך, האימון והתמיכה, התזמון שיש לחברה הזו כרגע, שהיא בדיוק התמזגה עם חברה ענקית בשם New Age, היא כבר נסחרת בבורסה מאז לפני חודשיים. זאת אומרת שהיא חברה שעברה כבר את כל הבדיקות הפדרליות האפשריות, לא מצליחים להחתים את השם שלה כי היא פשוט תוגות וביטרו והיא פשוט כזו. אנחנו בימים טובים יותר טסים לחול, נפגשים גם עם הלידרים בכל העולם, זה היה בצרפת ובאיטליה ורומא שהיינו, את מדריד ביטלו לנו בגלל הקורונה, אבל זה חבר'ה מהארגון, המון נסיעות, המון כיף עם הקהילה, אם זה ספורט שאנחנו עושים ביחד, אם זה התנדבויות שאנחנו עושים ביחד, כי אנחנו רוק דה טוק, שוב, זה יוזמות של יזמים פרטיים, זה לא מטעם אריקס, זה יוזמות שלנו כזכיינים להתאגד ולעשות דברים טובים. אז השלב הבא שלכם ומה אני מזמין אתכם לעשות בעקבות המצגת הזו, זה א', לבחור את החבילה העסקית שמעניינת אתכם,
להזמין מועמדים כבר לאירוע הבא, ולהתחיל להרוויח כבר ממחר, זה לאלה שזה כן מעניין אותם, לחזור לבן אדם שהזמין אותם לכאן, לשאול עוד שאלות, זה בסדר שיהיו לכם עוד שאלות, אתם לא חייבים לקבל את ההחלטה ברגע זה, כדאי לקבל אותה עד מחר בלילה, אבל המבצע הזה זה לא סיבה להצטרף. הסיבה להצטרף זה כי אתם רוצים לקחת אחריות על החיים שלכם, להיות במשפחה שבאמת דואגת לכם ודואגת לעשייה שלכם ולגדל אתכם, לקחת אחריות על החיים שלכם וליצור לעצמכם, ליצור לעצמכם נכס שלא תלוי באף אחד אחר, לא בבוס, לא בעוד איזה מענק מישראל כץ, ולא בשום דבר, בעיקר בתקופת הקורונה, אגב, שגדלנו ב-100%, אריקס גדלה, מ-230 מיליון דולר ל-600 מיליון דולר בשנה הזו בזכות הקורונה. אז תבינו איזו הזדמנות אדירה ועיתוי יש כאן. ומכאן אני רוצה להודות לכם קודם כל על ההקשבה, לא מובן ששרדתם עד לפה, ואת הקול שלי ואת הדיבור שלי. אני מזמין לכם, לא משנה מה תבחרו, אם ההזדמנות הזו מתאימה לכם או לא. אני כן מציע שתשאלו עוד שאלות, זה כן, כדי לוודא אם זה מתאים לכם או לא. אני מציע לכם קודם כל להסתכל קדימה, לראות לאן העולם הולך, לקבל החלטות מושכלות לפי זה, לדעת שלא משנה מה אתם עושים עד היום, בעשר שנים הקרובות הכל הולך להשתנות, ולבנות משהו אחד יציב עבורכם זה יהיה נכון, תגידו כן להזדמנויות, אתם יודעים, עשו מחקר ולקחו את כל האנשים שחיו פה לפני 150 שנה, עשו רשימה שלהם, בדקו אם הם חיים היום, ו... אין. אז תחיו את החיים, חיו בחופש, תודה, שיהיה ערב טוב. ואנחנו נתראה כנראה בקרוב, בשאיפה. תודה.